חיבוק מרחוק. כתבה ריקי זקן. לחבק מרחוק, היום זה החוק. אנא סלחו, כי מותר לחבק, רק וכאילו. אז הנה תמונה של דובון מחבק, מחיבוק בכאילו. בשום מחלה אי אפשר להידבק. אז איך מחבקים מרחוק? תגידו, איך מחבקים חיבוק של כאילו? הנה תמונה של דובון מחבק, והוא יכול לחבק מתי שמתחשק. כי מחיבוק כזה רחוק בשום מחלה אי אפשר להידבק. וחיבוק בכאילו, כל הזמן מותר לקבל ולתת. היום זה החוק, לחבק מרחוק. והחוק מחייב, החוק הוא הכלל. אז עדיף חיבוק בכאילו, מאשר לא לחבק בכלל.